שלום, כאן גלעד הלפר. וורן באפט נשאל האם לדעתו ארצות הברית צריכה לייצא או לשמור את הנפט שלה לעצמה. התשובה שלו מרתקת. בואו נראה. I'd use the other guys and trade them little pieces of paper for. כלומר, באפט אומר שלדעתו עדיף שארצות הברית לא תייצא נפט, כי נפט זה דבר בעל ערך. במקום לייצא את הנפט שלה, באפט מציע שארצות הברית תמשיך לייבא נפט, ולשלם תמורתו בפיסות נייר. למה הוא מתכוון? ניקח לדוגמה את מדינת ישראל. כדי לייבא מכוניות, אלקטרוניקה, נפט, אנחנו צריכים מטבע חוץ. יורו, דולרים, ינים. כשותפות הסחר שלנו לא מוכנות לקבל שקלים כתשלום. בשביל להשיג מטבע חוץ, כדי לשלם עבור היבוא, אנחנו צריכים לייצא. תרופות של טבע, אשלג, מכיל וכך הלאה. כלומר, הייצוא שלנו מממן את היבוא שלנו. אבל ארצות הברית פועלת בצורה שונה. למשל, בשנה שעברה ארצות הברית רשמה גירעון עצום של 476 מיליארד דולר. כלומר, היבוא האמריקאי הרבה יותר גדול מהייצוא. איך הם עושים את זה? איך האמריקאים מצליחים לאורך שנים לממן את היבוא העצום שלהם ללא ייצוא מקביל? כיצד הם משיגים את המתח הדרוש למימון היבוא? התשובה היא שארצות הברית לא צריכה מתח. הדולר הוא מטבע הרזרבה הבינלאומי. כלומר, מרבית הבנקים המרכזיים בעולם מחזיקים חלק גדול מהרזרבות שלהם בדולרים. מרבית עסקאות הסחר הבינלאומיות נעשות בדולרים, גם כאלה שארצות הברית לא מעורבת בהם, נניח בין בריטניה לברזיל. אז מאחר שהדולר הוא מטבע הרזרבה הבינלאומי, שותפות הסחר של ארצות הברית מוכנות לקבל תשלום עבור המוצרים שלהם בדולרים. זה נראה לנו מובן מאליו, אבל זה לא כל כך מובן מאליו. הדולר הגיע למעמד הזה לאחר עשרות שנים שבהם ארצות הברית הייתה המדינה העשירה ביותר בעולם, המלווה הגדולה ביותר בעולם, עם העודף המסחרי הגדול ביותר. כיום הדולר הוא עדיין מטבע רזרבה הבינלאומי, אבל ארצות הברית היא צל חיוור של העבר. היא כיום הלווה הגדולה ביותר בעולם, עם גירעון המסחרי הגדול ביותר, עם עשרות מיליוני נתמכי סעד ועם תשתית יצרנית הרוסה. מה שבאפט אומר זה להמשיך לנצל כמה שיותר את מעמד הדולר, להמשיך להדפיס דולרים, לשלוח אותם לשותפות הסחר הפרייריות של ארצות הברית, ושישלחו תמורת חתיכות הנייר האלה מוצרים אמיתיים בעלי ערך. אבל ההצעה של באפט יש חיסרון ברור, שכן ככל שהתהליך הזה נמשך, החוב של ארצות הברית הולך ומעמיק, התשתית הכלכלית ממשיכה להיערס, וכמויות הדולרים עולות בהתמדה. ובינתיים יש סימנים המעידים ששותפות הסחר הגדולות של ארצות הברית במפרץ הפרסי ובמזרח הרחוק מתכוננות ליום שאחרי. הן מגוונות את הרזרבות שלהם על ידי החלפת הדולרים בנכסים אחרים, בין היתר בזהב. בנוסף, סין מנסה לבנעם את המטבע שלה מתוך מטרה מוצהרת לשנות את המערכת המוניטרית העולמית. ביום הדין, כאשר הפער בין מעמדו של הדולר לבין מצבה האמיתי של כלכלת ארצות הברית ייסגר, החגיגה תגיע אל סיומה. הטריגר יכול להיות הרחבה מוניטרית חדשה, נתוני צמיחה מאכזבים בארצות הברית או כל אירוע שלילי אחר. מה שבטוח זה שסגירת הפער היא בלתי נמנעת, והיא תביא להתמוטטות הדולר ולהתמוטטות רמת החיים של האמריקאים. בנקים מרכזיים שישארו אז תקועים עם רזרבות ענק בדולרים שחוטים, יצטרכו לתת הסברים.